מה יש לך ביד, עומרי? משלוח מנות? אני אסדר לך את זה אחר כך, טוב? אני כל הזמן מצלם. אתה רוצה גם להצטלם, אוריה? משעמם אותי להצטלם. משעמם אותך להצטלם? למה? בוא, אז נלך לגן, אז לא ישעמם לך, טוב? רוצה ללכת לגן שלי? אני אלך איתך לגן, בסדר? קודם נביא את עומרי. I think I'm going to go.